גוליית ודוד, יוונים ומכבים, טום וג'רי, האריה והעכבר, ועכשיו גם ג'ק והענק. זה רק אני, או שאיכשהו תמיד הקטנים מנצחים? בסיפורים עממיים קיימים חוקי יסוד בסיסיים. האחד הוא חוק הניגוד, בו תמיד שתי דמויות מרכזיות יהיו הפוכות זו מזו, כמו חזק לעומת חלש ויפה לעומת מכוער. החוק השני הוא חוק היסוד הפלאי. בסיפור התרחשו דברים לא אנושיים וניסיים. אז ניגוד קיים, ג'ק הקטן לעומת הענק הגדול, ויסוד פלאי, בואו נגיד שגיבול אפונים שמגיע לשמיים, ענק שגר בבקתה ברקיע, ותרנגולת שמטילה ביצי זהב, הם לא דבר שרואים בכל יום. אז מה הקטע? למה הקטן תמיד ינצח את הגדול והחזק? שלרוב איזה נס השתרבב לעלילה. קודם כל, בחיים כמו בחיים, הכל יכול להתהפך ולהשתנות. מי שהיום למעלה, מחר כבר בתחתית, כי גלגל חוזר בעולם. ולכן, הזלזול במי שהיום קטן וחלש לכאורה, עלול לעלות בנפילה ארוכה מהשמיים. וזה כנראה כואב. אגב, תחשבו איזו רעידת אדמה הייתה כשהענק נפל אל העולם שלנו. המצנח! תפתח את המצנח! טוב, יש כאלו שאוהבים נפילה חופשית. בכל אופן, הסיפור מפגיש את הילד עם עצמו. הגיבור לרוב יהיה קטן כי הוא גורם לילד המקשיב לסיפור להזדהות איתו ולחוות את חוויית הגיבור דרך עיניו שלו. ואם הגיבור הקטן יכול לנצח בסיפור, אז גם הילד שמקשיב מגלה שלמרות גודלו הקטן, הוא בהחלט יכול לנצח. ואולי לא רק הילדים מזדהים עם דמות הגיבור הקטן. אנו כאנשים מתמודדים עם בעיות שנראות לנו גדולות בחיי היומיום. הן מאיימות עלינו ומפחידות, ואנו קטנים לידן. ג'ק מלמד אותנו שעם אמונה, יצירתיות וגמישות, יוזמה ואומץ אפשר לנצח. ואולי גם איזה נס קטן יכול לעזור. סך הכל, כולנו ילדים. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.